עוד נעד בת 8, ואני בקיבוץ ניר דוד. והגענו לגן גורו, והיו שם כן גירויים. הם נראים כל הזמן ישנים, ושהם מאוד נחמדים. ותוכים, האמת שקצת פחדתי מהם. נתתי לחלק מהם אוכל, וחלק עשה כאילו התנדנד לי עם ראש, וזה היה מאוד מצחיק. והיה לי כיף להכיל אותם בסוף. ואז לרוץ ללכת בדשא, הרבה אבנים, הרבה עלים, הטבע. אחרי זה הלכנו לרייזרים. זה כאילו כמו אוטו, רק משהו יותר מגניב. כאילו יש דלתות כאלה ופה חלונות, וגם מישהו יוכל נוסע ואפשר גם מהר. ויש בוץ ומתלכלכים וזה מאוד כיף. ואז עברתי לאוטו של יותר מגניבים, שיותר מהיר. והיה לי כיף. אני כבר לא רוצה לעזור. ערב הלכנו למסעדה, שיחקתי קלאס, היה שם גיר, ושיחקנו מחבוי. בשביל להגיע לארוחת בוקר, יש דרך ארוכה, הולכים ישר ושבילים ושבילים. שבת בבוקר. יש כזה נער עם מלא דגים, ואני תמיד מאכילה אותם, ואני מתפללת שאני אהיה לדג הזהב. הייתי כבר במלא אסקייפ רום, אבל הפעם זה משהו אחר. שבת בבוקר. וכאילו נוסעים באוטו ומחפשים רמזים וצריך מחשבה, ופותרים יותר דברים כאילו לא רגילים כמו אסקייפ רום רגיל כזה, ומאוד כיף לי פה. הצלחתם, ידעתי שתצליחו, פתחתם את הסליק האחרון, המלחמה על העמק מאחורינו. אם ישאלו אותי אם זה כיף להגיע לפה ולעבור את כל הפשוט האלה, אני אומר, ברור שכן, הפש פה בארץ, מאוד כיף.